מן הבור, מכוון למעלה, כמו כזה ידיים כולה. בסדר. אני חושב. כן. זה היה ניסיון שלי, כל המיקרופונים. שלום. מוכן? יאללה. נראה לי הגובה בסדר. כן, כן. שלום. שלום, אהלן. גבירותיי ורבותיי, כבוד רקטור האוניברסיטה העברית, פרופסור ברק מדינה, נציגי האוניברסיטאות, חברי הוועד המנהל של המכון הישראלי ללימודים מתקדמים, נציגי יד הנדיב, זוכים יקרים ומשפחותיהם, אורחים נכבדים. שמי אורי שילה ואני שמח לארח אתכם במכון הערב ולהנחות את טקס הענקת הפרסים על שם מיכאל ברונו לשנת 2017. זה הזמן שאפשר אולי כפיים. בכל זאת. בטרם נתחיל בטקס, אני מבקש מכולם לכבות או להשתיק טלפונים סלולריים, מאוד חשוב כדי לשמור על המהלך התקין. אני אשתף אתכם בכמה מילים על פרופסור מיכאל ברונו, שעל שמו מוענק הפרס היום. מיכאל ברונו היה כלכלן ישראלי מצטיין, שרכש את השכלתו באוניברסיטת קיימברידג' ובאוניברסיטת סטנפורד, שם השלים את לימודי הדוקטורט. בשובו לישראל הצטרף לסגל החוג לכלכלה באוניברסיטה העברית, פרופסור ברונו נמנה עם החלוצים שהקימו את זרוע המחקר של בנק ישראל, ומאוחר יותר מונה לנגיד החמישי של הבנק. סימן להכרה הבינלאומית שלה זכה, הייתה בחירתו לנשיא האגודה האקונומטרית היוקרתית, בתפקידו הבינלאומי האחרון שימש כסגן נשיא למחקר של הבנק העולמי בוושינגטון. פרופסור ברונו זכה בפרס ישראל בכלכלה, והיה גם יושב ראש המועצה המייעצת של פרס רוטשילד. לאחר מותו בטרם עת של פרופסור ברונו בשנת 1996, החליט הקרן יד הנדיב להקדיש פרס על שמו. הפרסים הראשונים ניתנו בשנת 1999. אני מתכבד להזמין את פרופסור ברק מדינה, רקטור האוניברסיטה העברית, לשאת דברי ברכה. תודה, ערב טוב. ברוכים הבאים לאוניברסיטה העברית בירושלים. אנחנו גאים לשמש האכסניה של המכון הישראלי ללימודים מתקדמים, שבחסותו מתקיים האירוע שלנו הערב. נפתח כמובן בברכות חמות לזוכי הפרס, אשרף פריק, לנורית דודוביץ' ולגלית יובל. יישר כוח על העבודה האקדמית, פורצת הדרך שלכם, על ההצלחה שלכם לזהות שאלות מעניינות וחשובות, כל אחד בתחומו. אשרף בפיתוח חלבונים שעברו מודיפיקציה לאחר תרגום, נירית בפיתוח אמצעים לתיעוד תגובות אולטרה מהירות של אטומים, וגלית בגילוי האופן שבו המוח האנושי מזהה אנשים בדרך של עיבוד מידע רב חושי. תודה רבה על התרומה הנפלאה שלכם בקידום ההבנה שלנו של העולם שבו אנחנו חיים ושל הטבע האנושי, ועל התרומה שלכם בהוראה ובפיתוח תוכניות לימודים, בהפצת המחקר המדעי לציבור הרחב. יישר כוחכם ובהצלחה בהמשך עבודתכם. אני מבקש להוסיף שלוש הערות קצרות, שתיים על האכסניה שלנו ואחת על קידום שוויון באקדמיה. פרס ברונו, כפי שכבר שמענו, מוענק לזכרו של פרופסור מיכאל ברונו. ברונו הוא איש מופת לכולנו במספר מישורים. ראשית, הוא היה מבין הראשונים שהכירו בחשיבות של פריצת המסגרות המסורתיות של האקדמיה. ברונו היה כלכלן, בעל השכלה מקיפה במתמטיקה ובפיזיקה, והרקע המתמטי והפיזיקלי העמוק שלו סייע לו רבות בפיתוח מודלים בתחום המקרו-כלכלה, בעיקר בפיתוח תיאוריות של צמיחה והון. שנית, פרופסור ברונו כיהן כחבר סגל במחלקה לכלכלה באוניברסיטה העברית, אבל במקביל לכך הוא עסק לאורך כל השנים בפעילות ציבורית ענפה, שבה תרם תרומות מכריעות לקידום החברה בישראל. גולת הכותרת של הפעילות הציבורית של ברונו היא כמובן תוכנית הייצוב הכלכלית של 1985, כפי שאולי חלקכם זוכרים, המשק הישראלי נקלע אז למשבר החמור בתולדותיו, ומכוח ההכרה הגורפת במומחיות המקצועית של ברונו, ואף שלא היה נבחר ציבור או בעל תפקיד ציבורי באותה עת, הוא התמנה לתפקיד נגיד בנק ישראל רק שנה מאוחר יותר, הוא היה המנהיג הבלתי מעורער של תוכנית הייצוב הנועזת,
התוכנית הצליחה למעלה מן המצופה, ובמידה רבה אנחנו קוצרים את הפירות שלה עד היום, שלושה עשורים מאוחר יותר. ברונו הפגין שילוב של מומחיות מקצועית אקדמית מן המעלה הראשונה, עם נכונות ליטול סיכונים מקצועיים וציבוריים ניכרים ולהוליך מהלך דרמטי. כולנו חייבים לו חוב עצום. ועל כל אלה הוסיף ברונו גם פעילות ציבורית בתחומים אחרים, לקידום השלום, לשמירת הסביבה ועוד. לבסוף, פרופסור ברונו נמנה עם דור הענקים של חוקרי מדע הכלכלה, שהוביל את ישראל להיות מעצמה עולמית בתחום מרכזי זה. הוא הוכיח לנו שפעילות ציבורית אינה צריכה לבוא על חשבון מצוינות מחקרית מן המעלה הראשונה, ולעיתים ההפך הוא הנכון. פעילות ציבורית היא הביטוי האולטימטיבי למצוינות במדע. כאמור, הפרס שלנו מוענק במסגרת המכון הישראלי ללימודים מתקדמים. המכון שוכן כאן באוניברסיטה העברית בירושלים, והוא פרויקט משותף של יד הנדיב ושל האוניברסיטה העברית. בה בעת זהו מכון ישראלי, שעניינו קידום המחקר המדעי בישראל. המכון מארח קבוצות מחקר במגוון תחומי המדע, בתחומים העיוני והניסויי כאחד, מכל מוסדות, המוסדות האקדמיים בישראל ומכל העולם. המכון מצטיין גם בקיום בתי ספר אינטנסיביים שבהם מלמדים זוכי פרס נובל וחוקרים בינלאומיים מובילים אחרים, ובהשתתפות עשרות רבות של תלמידי מחקר מצוינים מכל העולם במגוון תחומים, ובהם כלכלה, פיזיקה, מדעי המחשב ועוד. וזו הזדמנות להודות לצוות המכון על הארגון של הערב הזה ועל הפעילות הנפלאה שלו לאורך כל השנה, ובמיוחד למנהלת האקדמית של המכון, פרופסור מיכל ליניאל, על ההצלחה היוצאת הדופן שלה בהנהגת המכון בחמש השנים האחרונות. תודה רבה, מיכל. העניין השלישי והאחרון שאני מבקש להתייחס אליו בקצרה הוא קידום השוויון באקדמיה. כידוע, האקדמיה היא אמצעי מרכזי בקידום שוויון בחברה. האקדמיה מבוססת על כישורים בלבד, הקבלה ללימודים, ההצלחה בהם, הקבלה לסגל האקדמי, הזכייה במענקי מחקר תחרותיים וההצלחה במחקר ובהוראה, כולם מבוססים על שיקולים ענייניים, על בחינה מדוקדקת של הישגים ויכולות. בניגוד לטענות שלעיתים מותחות בנו, האקדמיה הישראלית מצטיינת בעיוורון צבעים, בהתעלמות מעמדות פוליטיות, ממוצא לאומי או עדתי, ממגדר, מאמונה דתית וממאפיינים בלתי רלוונטיים אחרים של תלמידים וחוקרים. זה במידה רבה סוד ההצלחה המדהימה של האקדמיה הישראלית, ההצלחה שהיא כמעט נס על רקע הכישלון של מערכת החינוך ועל רקע חוסר ההצלחה הניכר בחברה הישראלית ובקרב רבים בהנהגה הפוליטית של המדינה, בהכרה בייחודיות של ההשכלה הגבוהה ובחשיבות הקריטית שלה לחברה. ובכל זאת, אנחנו לא יכולים להסתפק בלטפוח לעצמנו על השכם. בצד כך שאני יכול לומר בביטחון מוחלט, על יסוד ההיכרות שלי הקרובה עם האקדמיה הישראלית, שאין באקדמיה הישראלית אפליה, עלינו להכיר בכך שטרם הגענו לשוויון. שיעור הסטודנטים הערבים מקרב כלל הסטודנטים באוניברסיטאות נופל במידה ניכרת מחלקם באוכלוסייה. המצב חמור, עשרת מונים בעניין של שיעור חברי הסגל הערבים באוניברסיטאות. הדבר דומה גם ביחס לשיעור הנשים במספר תחומים מרכזיים, והוא נכון עדיין במידה לא מעטה גם באשר לתושבי הפריפריה ולמי שההורים שלהם חסרי השכלה אקדמית ומי שבאים מרקע חברתי-כלכלי נמוך. זו מציאות מדהיגה מאוד, והעובדה שהשיפור שניכר במדדי השוויון השונים הוא איטי מאוד, מחייבת אותנו לפעולה נמרצת. הסברה שמדיניות של העדפה מתקנת היא כפירה בעיקר, שהיא עומדת בניגוד גמור לאתוס האקדמי של מצוינות ושל התחשבות בשיקולים ענייניים בלבד, היא לא מובנת מאליה. אכן, יש צעדים רבים שבהם עלינו לנקוט בטרם נזקק לאמצעים הדרסטיים יותר של העדפה מתקנת, אבל עלינו להכיר בכך שההימנעות מתיקון מציאות של אי שוויון, של פערים בלתי נתפסים ממש בשכר בין יהודים לערבים ובין גברים לנשים, היא כשלעצמה עוול מוסרי חמור. עלינו לפעול לקידום השוויון, בראש ובראשונה באמצעות קידום חוקרים מקבוצות שאינן זוכות לייצוג הולם בקרב הסגל האקדמי, כדי שאלה ישמשו מודל לחיקוי לציבור הסטודנטים שלנו. כפי שלימד אותנו פרופסור ברונו, המתנה לכך שכוחות השוק יעשו את שלהם, היא לא תמיד המתכון המיטבי לקידום הרווחה החברתית. אני מאחל לכולנו ערב מענה ומבקש לשוב ולברך את הזוכים בפרס ברונו, אשרף, נירית וגלית. תודה. תודה רבה לפרופסור ברק מדינה. אני מתכבד להזמין את פרופסור חגית עטייה, משנה לנשיא הטכניון לעניינים אקדמיים וזוכת פרס ברונו לשנת 2011, לשאת דברי ברכה. ערב טוב. אנשי קרן יד הנדיב, אנשי המכון ללימודים מתקדמים ובפרט מיכל ליניאל,
אורחים נכבדים, נילי כהן, נשיאת האקדמיה, אורחים נכבדים, זוכה פרס ברונו לשעבר, ובעיקר חשובים מכולם, הזוכים העיקריים ובני משפחותיהם הנמצאים כאן איתנו. אני שמחה לברך בטקס הענקת הפרס על שם מיכאל ברונו. הפרס הזה מוענק לחוקרים מבריקים ויצירתיים במיוחד. הוא מסמן חוקרים מצטיינים אלה כבעלי פוטנציאל לפריצות דרך מדעיות משמעותיות, מתוך תקווה שאני חושבת שאפשר, אם מסתכלים על רשימת הזוכים, לראות שהיא מתגשמת. לראותם כמנהיגים ומובילי דעה, הן בתחום הידע שלהם, והן באקדמיה ובציבור הישראלי בכללותו. פרופסור מדינה דיבר הרבה על פרופסור ברונו, ואני חושבת שלא בכדי נקרא פרס על שם פרופסור מיכאל ברונו, שהוא מודל לחוקר מצטיין שלא הסתגר בדלת אמותיו, ולא הסתפק בפעילות במגדל השן האקדמי. כבר הוזכר, במקביל לפעילותו כחבר סגל האוניברסיטה העברית, היה מעורב במספר פעילויות לקידום המשק הישראלי, בפרט לאחר מלחמת יום כיפור, ובמסגרת תוכנית הייצוב הכלכלית של 1985. אבל כמו שכל חוקר יודע, ליבת הפעילות המדעית היא המחקר, ואין טעם בפעלתנות ציבורית, אם אין ביסודה שאיפה למצוינות. זוכי פרס ברונו השנה באים מתחומים שונים, מאוד זה מזה. אבל לעשייה שלהם יש מכנה משותף. גישה מקורית לנושאים מרתקים, התבוננות מעמיקה וחודרת, וגם אם תרשו לי לנחש, הרבה עבודה קשה ללא פשרות או ויתורים. אני אתייחס לזוכה שמוכר לי היטב, אשרף בריק, מהפקולטה לכימיה על שם שולך בטכניון, שהוא חוקר מצטיין בכימיה ביולוגית, ואומרים לי שזה שונה מביוכימיה. אשרף נולד בגליל המערבי, יש לו 10 אחים ואחיות, או אחד מתוך 10 אחים ואחיות. בזכות אהבה לכימיה, הוא הצליח לסיים את, הוא סיים את התיכון בהצלחה, והמשיך ללימודים אקדמיים. קודם כל, ראשית באוניברסיטה העברית, ולאחר מכן לדוקטורט בטכניון. אחר פוסט-דוקטורט במכון סקריפס, הוא חזר לאוניברסיטת בן גוריון ב-2007, ובמרץ 2013 הטכניון היה בר מזל למשוך אותו אליו כפרופסור מן המניין. אשרף פיתח שיטה מיוחדת להכנת חלבונים מצומדי אובייקטיביים. אובייקטיביים, אתם מבינים שאני ממדעי המחשב. השיטות שהוא פיתח מייצרות תצמידים מוגדרים בכמויות גדולות, ובגלל הכמויות הגדולות מאפשרות לחקור מנגנוני זיהוי ופעולה של אנזימי המערכת בדרך שלא הייתה אפשרית קודם לכן. אשרף, בנוסף להיותו חוקר מצטיין, שזכה בהרבה פרסים, יש לכם את זה בחוברת, תקראו את הכל, הוא גם מתנדב סדרתי למען הקהילה ומערכת החינוך, בפרט במגזר הערבי, אבל לא רק, והוא תורם לכל הסביבה שלו. אני יכולה להעיד, בטכניון אשרף הוא הבן אדם שאם אני מרימה אליו טלפון ומבקשת את עזרתו, הוא תמיד ימצא את הדרך לעשות את זה ולעשות את זה בהצלחה ובמסירות. מחקר אקדמי הוא רוב הזמן חוויה של תסכול, של חוסר סביעות רצון. זהו מאמץ תובעני. רק ההליכה על הקצה פורצת אל מעבר לו. וכאשר מצליחים, מסתכלים קדימה על היעדים הבאים. היום אנחנו עוצרים לרגע, בהווה. מוכירים את הזוכים, מאפשרים להם להתבונן אחורה בסביעות רצון, יחד עם יקיריהם, ולענות מהישגיהם, ולהסתכל קדימה בתקווה. בנימה אישית, אם יותר לי, אני מתרגשת לדבר כאן במיוחד כזוכה לשעבר בפרס ברונו, אחת פסגות בחיי המקצועיים. הטקס הזה מזכיר לי את הזכות שניתנה לי בזכייה הזו. זו הזדמנות נוספת להודות לקרן יד הנדיב על התרומה העצומה הזו של הפרס הזה לזוכים ודרכם לכל המערכת האקדמית בישראל. לזוכים אני מאחלת הרבה רגעים של אי-וודאות על קצה הידע, ועם זאת מעט רגעים של חוסר ביטחון. אני מאחלת לכם אנרגיה להגיע להישגים רבים והמון הצלחות בעתיד. מזל טוב. תודה רבה לפרופסור חגית עטייה. אני מתכבד להזמין את פרופסור תמי רוזנבאום רונן, דיקנית הפקולטה למדעי החברה באוניברסיטת תל אביב, לשאת דבר ברכה. ככה הכי טוב. יש אולם באוניברסיטה בתל אביב שאני מסרבת לדבר בו, כי אני לא עוברת את הפודיום. אז ככה יראו אותי. מכובדיי, ערב טוב. אני שמחה, מתרגשת, גאה להיות כאן היום.
מודה לוועדת הפרס, למכון ללימודים מתקדמים, לאוניברסיטה העברית, שמאפשרת לנו את האירוע המרגש הזה. בחברה הישראלית של היום, שהיא שסועה וספוגה בפערים כאלו אחרים, ההשכלה הגבוהה לא בהכרח נמצאת על נס. ואנחנו שיושבים פה בחדר הזה יודעים שחברה מודרנית תקינה לא תתקיים בלי ההשכלה הגבוהה. אבל אנחנו חיים בעולם שבו ההישגים המהירים, המיידיים מצד אחד, הצפה במידע, בתוצרים מהירים, בדברים חדשים מדי בוקר, מאוד מאפילים לא פעם על נושא ההשכלה, ואני הרבה פעמים שואלת צעירים, מה אתם רוצים לעשות? וכשאני הייתי ילדה, כולם רצו להיות, כל אם ישראלית, יהודיה, בעיקר רצתה שילדה יהיה עורך דין או רופא, והיום כולם רוצים הייטק, בעלי חברות, ולא בהכרח מדברים על ההשכלה. אנחנו יודעים שהמפתח שלנו להתנהל פה בדרך שאנחנו רוצים, היא ההשכלה הגבוהה. אני באה מתחום הפסיכולוגיה החיובית, ואחד המחקרים המעניינים בתחום בחן אנשים שהגיעו להישגים הכי גבוהים בעולם, פרסי נובל, פרסים מאוד מכובדים, וניסה לתהות על קנקנם. ואחת המסקנות, חקרו 99 איש, ואחת המסקנות היא שמה שמאפיין את האנשים זה דיאלקטיקה של ניגודים. מי שקיבל פרס נובל בספרות מאוד אהב מתמטיקה, ומי שקיבל פרס נובל בפיזיקה כתב שירים. האנשים שהגיעו לפסגות הגבוהות ביותר לא עסקו אך ורק בתחום שממנו הם באו. אני לא מכירה את הזוכים האחרים, למרות שקראתי עליהם קצת. אני מכירה את גלית של ההורים שלה, כבר אמרתי שהייתי משכפלת אותה, ואני מניחה שכמה מהמאפיינים של גלית, ממה ששמעתי עד עכשיו קיימים גם אצל אחרים, ואולי זה אחד החלקים המשמחים. היא לא רק חוקרת מדהימה, היא גם מרצה מצוינת, שצריך להתאמץ לא לתת לה כל שנה את פרס הרקטור כי לא נעים. היא גם אזרחית טובה, היא גם מתנדבת לכל דבר, וזה בדיוק המודל לצעירים שלנו, ואני חושבת לעתיד החברה שלנו. אז אני חושבת שזה זכות, בחיי יום-יום אנחנו עוסקים כל כך הרבה ברגולציות, ובאדמיניסטרציה, ובמאבקים מול מערכות שרוצות מאיתנו. אחד הדברים לאחרונה שהפריעו לי, פרס לכל מי שיש לה בן זוג במילואים, לאחר שעה ללימודים ולצאת שעה קודם. כשאני הייתי רוצה שפרס לכל תלמיד טוב יהיה לתת לו עוד שיעור ללא תשלום, שיוכל לקחת עוד קורס, השכלה זה לא עונש, ומי שיש לו בעיה כזו או אחרת לא מגיע לו פרס להשתחרר מלימודים. אולי אנחנו נצליח לשנות את זה, אולי אתם ושכמותכם תוכלו לעזור להביא את החברה שלנו למצב הישגי, שוויוני, אבל גם עם הרבה הנאה. אז תודה לכל מי שאפשר לי להיות פה היום ולברך, ושיהיה לכם בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור תמי רוזנבאום רונן. אני מתכבד להזמין את פרופסור ירון זילברברג, דיקן הפקולטה לפיזיקה במכון ויצמן למדע, לשאת דברי ברכה. אתה מעדיף כך? תיקון מספר אחד, אני לא דקן הפיזיקה, לפחות יותר, הייתי דקן הפיזיקה, אבל לא עוד. אבל נשיא מכון ויצמן, דניאל זייפמן, ביקש ממני לייצג את מכון ויצמן בטקס, ובמקרה אני מכיר טוב את נירית, הייתי המנחה שלה לדוקטורט, אז הוא בחר בי ואני שמח מאוד. והחלטתי שבמקום להביך את נירית ולספר לכם כמה היא מצוינת, והיא מצוינת, אני רציתי להגיד כמה דברים על פרסים מדעיים. כי כשהייתי צעיר, אני מוכרח להודות, אני הייתי מאוד ציני ביחס לפרסים מדעיים. חשבתי שזה, אנחנו המדענים, משפטים, במאמרים שלנו, בגרנטים, מי צריך את הפרסים האלה? זה חברים נותנים לחברים. ועכשיו שאני קצת פחות צעיר, אני עדיין די ציני, אבל אני מבין הרבה יותר טוב את הסיבה, ואני חושב שיש בהחלט מקום לפרסים האלה, ואני רוצה להסביר לכם למה, לפחות מההסתכלות שלי.
המערכת המדעית, המערכת האקדמית שאנחנו כולנו חלק ממנה, היא מערכת שכל הזמן בוחרת את האנשים. אנחנו מהבית ספר היסודי נותנים להם ציונים ומנסים להבדיל את המצוינים יותר מהמצוינים פחות, ואחר כך בתיכון, ואחר כך את כל השיטה האקדמית באוניברסיטה, ומצטייני דקן, ומצטייני נשיא, והטובים ביותר מגיעים לעולם האקדמי ומצליחים לקבל משרות, והטובים ביותר ביותר מצליחים לקבל את הקביעות הנחשפת. ואז זהו, ברגע שיש לך את הקביעות, אתה אחד מכולם, ואין לנו מנגנונים ברורים לבחור את המצוינים ביותר מהמצוינים. כולם מצוינים, אבל יש את המצוינים יותר. ולמה זה חשוב? זה חשוב מכמה סיבות. אלף המערכת צריכה את זה. אנחנו רוצים לדעת מי הכי טובים, לתת להם יותר, לתת להם יותר משאבים, לדחוף אותם עוד יותר קדימה. הם מושכים את כולם. שנית, גם האנשים צריכים לדעת שהם מצוינים. איך אתה יודע איפה אתה נמצא אם לא יסמנו אותך מדי פעם? ושלישית, המשפחות שכאן יושבות צריכות לדעת שהסיבה שאבא או אמא או הבן כל כך עובד קשה, זה לא סתם, יש מישהו מכיר בזה. אז יש הכרה של התעודה, ואפילו למשפחה בכלל, גם בא קצת כסף, שזה נהדר. אז כל הסיבות האלה בהחלט מביאות אותי להבין יותר טוב למה צריך את הפרסים האלה. נכון, לא כולה, עדיין יש מקום לציניות לפעמים, אני לא אדבר על זה פה, אבל שלושת הבוחזוכים האלה, בוודאי נירי דודוביץ', בלי שום ציניות, היא המצוינת שבמצוינת. אז ברכות לכולם, ובקרוב אצל כולם. תודה רבה לפרופסור ירון זילברברג. אני מתכבד להזמין את פרופסור נילי כהן, נשיאת האקדמיה הישראלית למדעים, חברת הוועד המנהל של המכון הישראלי ללימודים מתקדמים, ופרופסור באוניברסיטת תל אביב, לשאת דברי ברכה בשם חברי ועדת הפרס. שלא תיתו. קהל יקר ונכבד, זוכי פרס ברונו היקרים, משפחות יקרות, עמיתים, ירון זילברברג, שאומנם שינה את דעתו על פרסים, אבל אולי כדאי לספר לכולכם שמגיעות לו ברכות חמות, הוא זוכה פרס רוטשילד, גם. מיסוד יד הנדיב. אז כמובן, אני הדוברת החמישית. מזומנת לכם גם דוברת שישית. יהיה לכם גם דובר שביעי. לדעתי אתם ראויים ל-100 דוברים. אני אקצר. אני שמחה עם הזוכים, אשרף, נירית וגלית. אני שמחה עם הגיוון במוסדות, בתחומים, בשיוך המגדרי קהילתי. מאוד משמח. בשנת 1999, כשהתוכנית נוסדה בשותפות עם יד הנדיב, שזאת קרן פילנטרופית יוצאת דופן, הייתי רקטורית של אוניברסיטת תל אביב, ושמחתי על לידתו של מפעל כה חשוב, המאתר צעירים מוכשרים, מעודד אותם ונותן להם פרס לא על מפעל חיים, אלא על הישגים יוצאי דופן של חוקרים צעירים לקידום המדע, המחקר, רווחת כולנו. שמחתי אז להיות בין המציעים. כן, גם שמחתי שהמועמדים שהצעתי זכו. עברו כמעט 20 שנה, אני עוברת על הרשימה בהתפעלות, חגית, מתפעלת מכושר ההכרעה של המציעים ושל ועדות השיפוט. אני שמחה להיות עכשיו בוועדת השיפוט, אני מודה לחברים בוועד המנהל, אני מודה למיכל על העבודה המצוינת, מיכל מסיימת את תפקידה, ואנחנו מודים לה מתוך הוקרה על כל מה שהיא עשתה למען המכון. אז אני אבטר על דקה מהזמן המוקצב, נכון? הקציבו לי 3 דקות, אני חותמת ב-2, ואני חותמת בברכות חמות לזוכות ולזוכה.
בברכות חמות מאוד למשפחות, זה הוזכר כאן, אבל אתם המשפחות בלעדיכם, שום דבר לא היה קורה. אז שמחה להיות כאן, הצלחה רבה בעתיד. כל טוב. תודה רבה לפרופסור נילי כהן. אני שמח להזמין את פרופסור מיכל עניאל, ראשת המכון הישראלי ללימודים מתקדמים ויושב ראש ועדת הפרס, לשאת דבר ברכה. תודה רבה. אני אשתמש דווקא בפטנט הזה, הוא לא רעיון רע. חברים יקרים, זוכי הפרס ומשפחות יקרות. כראשת המכון הישראלי ללימודים מתקדמים, אני נחשפת יום יום ושעה שעה באמת למיטב של האקדמיה הישראלית והעולמית בעצם. במכון אנחנו מקדמים ותומכים נושא מחקר ודעת שבמקרים רבים לא מקבלים את הבמה הנדרשת במחלקות ובמוסדות הסטנדרטיים. ואני באמת חשוב לציין את זה שהשינוי המהיר שאנחנו רואים עדים לו ששוטף בעצם את כל החלקים גדולים מהעולם האקדמי, על פיו אוניברסיטאות המחקר נמדדות, נבחנות והרבה פעמים אף ממומנות על פי מדדים פורמליים שמציגים הישגים, יעדים, תחנות ביניים, מטלות, מיילסטון, תוצרים, ספרים, פרסומים, ציטוטים, ציטוטים אישיים, ציטוטים לא אישיים וכן הלאה וכן הלאה. מטריצות הערכה, שונות וזכיות במענקים וכולי. מרוב מיילסטון ודליברבל וציטוטים, לא פעם אנחנו שוכחים את הסיבה האמיתית שהביאה את האנשים הצעירים, אני מדברת לזוכי הפרס ואחרים, לבחור במסלול האקדמי ולהצטיין בעשייה, והיא פשוט סקרנות, קיומה של סביבה מאתגרת, הלהט הזה להבין תופעות מסקרנות סביבנו, שזה מה שבאמת מושך, הדחף לנסות ולייצר היגיון וסדר בתוך תופעות טבע או תופעות אנושיות וחברתיות לצורך העניין, הרצון לנסח בעיה, להציב אתגרים את אינטלקטואלים, בעיקר ללכת אל הבלתי נודע ולהעיז לחקור ללא פחד ומורא, תוך ידיעה שאין ודאות בתוצאה, בוודאי אין ודאות בפתרון, ולעיתים קרובות כמעט תמיד אין ודאות גם בדרך. וזוכי הפרס מזכירים לנו שהחבורה הזו, אני מדברת על אשרף, נירית וגלית, אכן מובלים על ידי הלהט הפנימי הזה, אבל כל השלושה לא מסתפקים רק, כמו שזה נאמר, בזכייה האישית, אלא מעבירים את אותה רוח ומסורת לסביבה המדעית הקרובה. כשאני אומרת הסביבה המדעית הקרובה והסביבה הקרובה, היא כמובן המשפחות, שהן בעצם המתכון להצלחה. השילוב של ההובלה, המצוינות, ההתלהבות, זה המכנה המשותף בין כל הזוכים, יהיה תחומם אשר יהיה. ורק נימה אישית, וכמו שהרווחתי דקה, אז אני אגנוב את החצי דקה, בקרוב, כמו שהבנתם, אני מסיימת את תפקידי כראשת המכון. המפגשים והשיחות עם זוכי פרסי ברונו בחמש שנים האחרונות, הם מהימים הכי מספקים בתפקיד. המפגש ספציפית אני אזכיר עם אשרף, נירית וגלית, שבו אנחנו כל שנה נפגשים עם כולם אחרי הזכייה, שבו שלושתם החליטו שהחלק המחקרי של הפרס, שהוא חלק לא מבוטל בזכייה עצמה, יוקדש לטובת הדור הצעיר ביחד, להעברת הידע ולשיתוף פעולה חדשני ביניהם, שלא היה קודם. וזה רק דוגמה למנהיגות מדעית, ועל כך תודתי לכם בעצם. ושוב ברכות למשפחות ולזוכים, תודה רבה. תודה רבה לפרופסור מיכל עניאל, וממילים לצלילים. נעבור עכשיו לאתנחתא מוזיקלית בטקס. הרשו לי להציג את הנגנים אריק פולקובסקי ודוד סידי מהרכב אומנות הגיטרה. הם ינגנו את הסימפוניה ה-40 של מוצרט בעיבוד לגיטרה הספרדית. Thank you.
מקסים. תודה רבה להרכב אמנות הגיטרה. פרופסור רועי קישוני מהטכניון הוא זוכה הפרס על השם מיכאל ברונו לשנת 2016. פרופסור קישוני הוא בעל תואר דוקטור מאוניברסיטת תל אביב, משמש כראש המרכז למדעי החיים והנדסה על שם לורי לוקיי בטכניון, ופרופסור אורח בבית הספר לרפואה של אוניברסיטת הרווארד. מחקריו עוסקים באבולוציה של מנגנוני עמידות לאנטיביוטיקה. אני שמח להזמין את פרופסור רועי קישוני לשאת את הרצאתו אודות אבולוציה בזמן אמת. אני... הוא הגיע? כן. מה, לספר בדיחה בינתיים? אתה בן אדם. אנחנו לא נפגשנו פשוט מעולם. נעים מאוד. אוקיי, אהלן. אני מאוד, כן. בבקשה. רגע. אני חושב שזה טוב, אם זה דולק ועובד, זה יותר טוב, כן. רגע, זה... מה הבדיחה שהפסדנו בינתיים? מה? אוקיי. וגם אני סכן, באיזה מובן אני לא נראה כחוקר חיידקים, אני גם שואל את עצמי. איך נראה חוקר חיידקים? יופי, תודה רבה על הזמנה, אני מאוד מאוד שמח להיות כאן. יש לי קצת דז'ה-וו משנה שעברה. האירוע הזה הוא אירוע קסום, הוא אירוע מאוד... הוא גם אקדמי, אבל הוא גם משפחתי, וזה מאוד יפה. אני גם רוצה לצרף את ברכותיי לזוכים. ואני רוצה לספר לכם מעט על הדברים שאנחנו עושים. הפאשן שלי הוא בחיידקים, באיך חיידקים מסתדרים בסביבה, באיך הם עוברים אבולוציה לסביבה, בעיקר איך הם מתגברים על תרופות, אנטיביוטיקות שאנחנו נותנים תוך כדי אינפקציה של חיידקים בגוף שלנו. אלה חיידקים, הם יצורים קטנטנים, כאן הם נמצאים על מחט, אתם יכולים להעריך כמה הם קטנים וחמודים, וכשחיידק כזה נכנס לגוף שלנו, הוא יודע לעשות דבר מאוד נחמד, וזה... לגדול, להתחלק, לגדול, להתחלק, לגדול, להתחלק. 1 הופך ל-2, 4, 8, 16, 32, 64. מהר מאוד אנחנו מקבלים הרבה מאוד חיידקים.
הולכים להשתלט לנו על הגוף, אנחנו אבל לא נבלים כל כך, למה אנחנו הולכים לרופא, מקבלים אנטיביוטיקה, נשים אותה, ותראו, זה סרטון נורא נחמד לראות, הנה, וופ, הורג את החיידקים. אז יש לנו את התרופות קסם האלה, רק שעם הזמן החיידקים לומדים להתגבר עליהם, הם מקבלים שינויים ב-DNA שלהם שמאפשרים להם להתגבר על התרופה, למשל, יכולה להיות משאבה ששואבת את התרופה חוצה מהתא החיידקי ומנגנונים אחרים. אני בדרך כלל לא אוהב להציג את השקף הזה, כי אם יש ילדים בקהל, רק לצערי אין, אז אני שואל אותם ואת המבוגרים של מי המגן הזה. וזה דרך לדעת מי, הנה יש מילדה אחת, מי נמצא מתחת לגיל 10, כי ילדים מתחת לגיל 10 יודעים משהו שהמבוגרים לא יודעים, שזה המגן של קפטן אמריקה, והוא נותן לה חיידקים העמידים התגוננות נגד האנטיביוטיקות. ועכשיו אם אנחנו לוקחים את החיידקים העמידים והרגישים ונערבב אותם ביחד, ירוקים הם הרגישים לאנטיביוטיקה, אדומים הם עמידים, נשים אותם ביחד. אם לא נשים תרופה אנטיביוטית, אז שניהם גדלים באותה מהירות ואף אחד לא משתלט. אבל כמובן אם נשים את התרופה האנטיביוטית, הירוקים לא יכולים לגדול, ואנחנו נשארים רק עם החיידקים הרעים, האדומים שמשתלטים לנו. ועם הזמן, התהליך הזה גורם בזה שתהליך דרוויניסטי פשוט, מוטציות מובילות עם הזמן להתפתחות של האוכלוסייה, ואוכלוסיות שהיו רגישות לתרופות נעשות עמידות לתרופות. אנחנו בדרך כלל חושבים, כשאנחנו חושבים על תהליך אבולוציוני, אנחנו מדמיינים משהו מאוד מאוד איטי, נכון? כמה זמן צריך לחכות עד שכל הדבר הזה יקרה, אבל בחיידקים זה קורה מאוד מאוד מהר. הסיבה שזה קורה מהר זה שיש הרבה מאוד חיידקים, בגוף שלנו יש אולי 100 טריליון חיידקים, אז אפילו שהסיכוי לכל מוטציה הוא מאוד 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 קטן, החבר'ה האלה מנצחים במספרים הגדולים, כן? הסיכוי הוא אולי 1 לביליון, אבל כשיש לך 100 טריליון חיידקים, אחד מהם יגלה את הפטנט ויהפוך להיות עמיד. ובאמת עם הזמן, בעצם ללא שום יוצא מן הכלל, כל אנטיביוטיקה שהכנסנו לקליניקה, חיידקים מצאו דרך להתגבר אליו. מה שרואים יותר זה חיידקים עמידים להרבה תרופות ביחד, יוצרים את הסופר באגז האלה שאנחנו שומרים עליהם לפעמים, שעמידים להכל, וזה איזשהו ציטוט מדוח של ארגון הבריאות העולמי, שאומר שאנחנו צריכים להיזהר, כי אולי אנחנו בעצם נעים לעולם פוסט-אנטיביוטי, שנחזור להיות כמו שהיה פעם, לפני שהמצאנו את, לפני שגילינו את האנטיביוטיקות, עולם שבו אין לנו כבר את הכלים האלה לטפל באינפקציות, ואנחנו אולי צריכים להיזהר ולחשוש אפילו מחתך קטן או אינפקציה קלה. אנחנו ואחרים מנסים לחשוב על צעדים, איך לחשוב טיפה לצאת מהקופסה, ולחשוב על פרדיגמות חדשות גם לדיאגנוסטיקה וגם לטיפול במחלות זיהומיות חיידקיות, ובהקשר של דיאגנוסטיקה, אנחנו מנסים לחשוב על דיאגנוסטיקה שהיא אנטיסיפטורי, שהיא חוזה את העתיד, שהיא יכולה להגיד לנו, לקרוא את הגנום של החיידק ולהגיד לנו לא רק למה החיידק הזה עמיד או רגיש כרגע, אלא למה הוא יהפוך להיות עמיד או רגיש אם נבחר בטיפול כזה או טיפול אחר. קוראים לזה דיאגנוסטיקה רואה את הנולד. והיינו רוצים לחשוב על דיאגנוסטיקה כזאת כמנחת טיפולים שהם יותר חכמים, שהם משלבים תרופות ואפילו משלבים חומרים חדשים, שיש להם את היכולת, וזה די קסום העניין הזה, לסובב את הגלגל האבולוציוני אחורה ולהפוך חיידקים עמידים אחורה חזרה לחיידקים רגישים. אז אני רוצה לספר לכם טיפה ככה טעימות משני הדברים האלה, או בעיקר מהדבר, מהחלק הראשון. אוקיי, אז בשביל להתחיל לדעת לקרוא את הגנום של חיידק, הגנום של חיידק הוא לא מאוד ארוך, כמה מיליוני אותיות, ולדעת איזה שינויים יכולים לאפשר עמידות לאנטיביוטיקות, בשביל לדעת לעשות את זה, אנחנו צריכים להתחיל למפות, אני אדלג פה על שני השקפים האלה, סליחה. אנחנו צריכים להתחיל למפות בצורה סיסטמטית מה השינויים הגנטיים, איזה אותיות יכולות להשתנות, כדי לאפשר לחיידק להתגבר על אנטיביוטיקות שונות. אני רוצה לראות לכם טיפה ממה שאנחנו עושים גם במעבדה וגם בקליניקה. אוקיי, נתחיל במעבדה. איך בכלל נראה ניסוי כזה? יכול להיות ניסוי מאוד מאוד פשוט. אני יכול לקחת חיידקים, לשים אותם בפלאסק כזה עם אוכל וכמות של אנטיביוטיקה מסוימת,
וכל פעם גם הם גדלים, ואנחנו מעבירים אותם לפלסק הבא, כדי שיהיה להם עוד אוכל. וזו שיטה מאוד טובה ופשוטה ויעילה. רק אם חושבים על זה, בעצם מה שקורה, אם אני שם איזושהי כמות של דרג, אז אחרי כמה זמן, החיידקים ימצאו מוטציה שמאפשר להם להתגבר על הדרג הזה, על התרופה הזאת, ועכשיו כבר אין יותר לחץ אבולוציוני להמשיך לעשות עוד יותר עמיד. בשביל להמשיך לדחוף אותם לפתח עמידות גבוהה, אנחנו צריכים, כשהם מפתחים עמידות, אנחנו צריכים להמשיך להעלות את הריכוז של התרופה בתמיסה, כך שהם כל הזמן יהיו מאותגרים, החיידקים. אז אני רוצה לראות לכם שני מכשירים שמאפשרים לנו לעשות את זה. אני אוהב לחשוב על המכשירים האלה בתור Benchtop Evolution Devices. מכשירים שנכנסים על השולחן ומאפשרים לנו לחזות באבולוציה לאורך מדרגות כאלה לאורך זמן. מכשיר אחד שבו אנחנו נלך ונעלה את כמות האנטיביוטיקה בזמן, במבחנה המעובבת, והשני נעלה את כמות האנטיביוטיקה במרחב וניתן לחיידקים לשחות ונראה מה קורה. אוקיי, זה המכשיר הראשון. זה בעצם מין מבחינה כזאת, רק שהיא כל הזמן מעובבת, ויש לה הזרקות או של אוכל, או של אוכל ואנטיביוטיקה, ואיך שזה עובד, יש מחשב שמסתכל כל הזמן על החיידקים, והוא אומר, החיידקים נראים שהם, נראה לנו שהם שמחים מדי, הם גדלים מהר, בואו נקה אותם עם אנטיביוטיקה. והם כמעט מתים, בואו נדלל את האנטיביוטיקה. כך שהם כל הזמן נשארים ככה מסכנים, בשלב מסוים הם צוברים מוטציות, נעשים עמידים, מתחילים לגדול עוד פעם מהר, המחשב מזהה את זה, ומעלה את כמות האנטיביוטיקה. קרטון קטן שפרסמה פרופסור נטלי בלבן פה מהפקולטה לפיזיקה על העבודה הזאת שאני ככה אוהב לראות. זה בעצם כל פעם שהחיידק עולה אנחנו מקים אותו, רק הוא מגיע עמיד יותר ואנחנו מקים אותו חזק יותר. אז זה ככה נראה המכשיר הזה. אנחנו בכלל אוהבים מאוד ככה לבנות דברים כאלה, לשחק עם מכשירים נחמדים במעבדה. אז זאת אומרת, בכל אחד כזה גדלים החיידקים, והמחשב מזריק אנטיביוטיקות לפי, בצורה כזאת שהם יהיו כל הזמן מאותגרים. כשמכניסים חיידקים למבחינה כזאת, רואים עלייה מאוד דרמטית ומהירה בעמידות. כאן אתם רואים את מידת העמידות, כמה אנטיביוטיקה צריך בשביל להרוג את החיידק, עולה פי אלף, כן? פי אלף, זה הבדל ענק. באולי שבועיים או שלושה של ניסוי, אתם גם רואים שזה לא קורה דרך מוטציה אחת גדולה, אלא אוסף של מדרגות כאלה, עוד מוטציה ועוד מוטציה, כל אחת תורמת מעט, אבל ביחד מתווספים לעלייה מאוד משמעותית, וגם אתם רואים שכשאנחנו חוזרים על הניסוי במבחנות שונות, מקבלים מסלולים די דומים, אף מסלול לא נתקע באמצע למשל וכו'. עכשיו היינו רוצים דרך לקחת את זה, באופן הרבה יותר סיסטמטי, לראות את כל האפשרויות של מסלולים גנטיים שיכולים להוביל לעמידות. וכאן עברנו למכשיר אחר, שהוא מבוסס על על צלחת פטרי, שאני חושב שאין אולי בן אדם שלא בחדר פה שלא ראה פעם צלחת כזאת. צלחת זה בסך הכל ג'לי שעליו גדלים החיידקים, רק לקחנו את הרעיון הזה והגדלנו אותו מאוד לצלחת כזאת. אבל זה עדיין אותו דבר, זה בסך הכל ג'לי, אוקיי? והג'לי הזה אנחנו יוצקים אותו עם אזורים, עם כמויות שונות של אנטיביוטיקה, אוקיי? אז הנה הצלחת הזאת, היא במקרה הזה מסודרת באופן סימטרי, אין אנטיביוטיקה בקצוות, וכמות האנטיביוטיקה הולכת ועולה לקראת המרכז, הולכת ועולה הרבה. פה זה הכמות שדרושה בשביל להרוג את החיידקים, פי 10, פי 100 ופי 1000. ואנחנו נשים חיידקים פה בקצוות, ונראה מה קורה. אם אפשר להנמיך את האור קצת? מישהו יודע לעשות את זה? לא. אם אפשר לחברות אותו לשנייה, זה גם טוב. אם לא, אם תסתכלו על מסכי פלזמה, אני חושב שזה רואים יותר טוב. אוקיי, אז אנחנו נותנים לחיידקים לגדול. אז סך הכל רואים די טוב, רואים די טוב. כן, אני חושב שרואים בסדר. אוקיי, יותר טוב. ואני אשמח אם אפילו תישארי שם לרגע, כי אנחנו תכף נחזיר את זה חזרה, כך שאני נראה... רגע, אבל חיבינו, מה חיבינו? חיבינו את המסך. יופי. אוקיי, עדיף, כנראה עדיף לא לגעת. חיבינו את המקרן. היי. אוקיי, אני הולך להראות לכם סרטון, אני רק אולי אקדים את המאוחר. הסרטון שאתם הולכים לראות,
פרסמנו אותו לפני כשנה, הוא נצפה מעל 25 מיליון פעמים. הוא כנראה, אומרים לי, הסרטון המדעי הכי נצפה בכל הזמנים. הוא בסך הכל סרטון נורא פשוט, נורא נורא פשוט, אבל הוא לוקח תופעה שכולנו שמענו עליה, עמידות לאנטיביוטיקה, אבולוציה, מוטציות, תחרות בין אוכלוסיות, לוקח את כל הדברים האלה ששמענו כל כך הרבה, כולנו, מדענים ולא מדענים, וממחיש את זה בצורה מאוד, מאוד ככה בהירה לעיניים. אוקיי, אז הנה, אנחנו נותנים לחיידקים לשחות. אני אעצור כאן את הסרטון, מה קורה? הם נעצרים על הקו הזה. למה? כי הם אוהבים ללכת לאיפה שיש אוכל, הם רואים שמרגישים שיש פה אוכל, הם רוצים לעבור, אבל הם מתים בגלל האנטיביוטיקה, אז הם נעצרים על הקו הזה. אבל בסופו של דבר, אחד מכל הביליוני חיידקים שעומד כאן, יגלה ככה את השיטה, והוא ייתן לו את המוטציה, והוא והשושלת שלו יחדרו. בואו נראה איך זה נראה. תסתכלו כאן וגם בצד השני, הם נעצרים, מחכים, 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 אבל אז אנחנו רואים את הפריצות האלה, שושלות של חיידקים שהצליחו לחדור, הם מגיעים למחסום השני, מוטציות שניניות קורות, והתהליך חוזר על עצמו בכל מחסום שמגיעים אליו, ואתם רואים מסלולים שונים שמוצאים דרך, מסלולים אבולוציוניים שונים שמוצאים דרך להתמודד עם האתגר הזה של להפוך להיות יותר עמידים. כל הסרט הוא מואץ כמובן, אבל בסך הכל לא לוקח כל כך הרבה זמן, משהו כמו 10 ימים של ניסוי, ואנחנו מקבלים חיידקים עמידים פי אלף, וכאן יש לנו עכשיו דרך לקחת, לפתוח את המכסה ולדגום את כל המסלולים האבולוציוניים האלה, ועכשיו להסתכל מה קרה לגנום, איך הוא השתנה במוטציה הראשונה, במוטציה השנייה, כמה זה דטרמיניסטי, אם יכולים לחזות את התופעות האלה וכו'. נתחיל למפות בצורה סיסטמטית, אולי נחזיר עכשיו תיאור עבור כל אנטיביוטיקה, איזה שינויים גנטיים יכולים לקרות. אחד הדברים שמעניינים, המוטציות הן סטוקסטיות, אבל בכל זאת, לפעמים זה כל כך, התהליך הוא כל כך constrained, שבסך הכל הוא די צפוי, ואפשר להגיד מה יקרה אולי אפילו לפני שזה קורה. אנחנו לפעמים רואים שאנחנו, פה אני איכשהו אולי מפשט את התופעה, אבל אנחנו רואים בדיוק אותם שינויים גנטיים שהולכים וקורים במבחינות שונות. אז החזרתיות הזאת בעצם היא נותנת לנו הרבה כוח, כי היא בעצם מאפשרת לנו לחזות, כמו במשחק שחמט, מה יהיה הצעד הבא שהחיידקים יעשו עוד לפני שהם עושים אותו, אז אנחנו אולי יכולים להתכונן אליו, לבוא עם אנטיביוטיקה אחרת וכו'. אבל גם, כשאנחנו רואים פאטרן כזה, של אותו דבר בדיוק קורה בגנום של חיידקים שנמצאים במבחינות שונות, אנחנו יכולים להגיד, היי, המוטציות האלה שקרו שוב ושוב בחזרות שונות, הן בטח מאוד חשובות לשרידות של החיידק. נכון. אז עכשיו אני רוצה לקחת את הרעיון המאוד פשוט הזה, חזרתיות של מוטציות אומרת שהן חשובות. אני רוצה לקחת אותו מהסביבה הפשוטה הזאת של חיידקים במבחינה, לסביבה הרבה יותר מורכבת של חיידקים בתוך הגוף שלנו. אבל אותו רעיון בדיוק, בואו נסתכל, ניקח חיידקים, נדביק פה כמה אנשים, ונראה איך החיידקים האלה עוברים אבולוציה באנשים השונים, והאם יש מוטציות שונות, מוטציות שקרו באופן בלתי תלוי באנשים, בחיידקים, באנשים שונים, אבל עדיין הם זהות באותם גנים. מי שרוצה להשתתף בניסוי הזה? לא. אבל אז היופי הוא, וזה בכלל, אני חושב, אולי אפילו לי גרם מאוד לחשוב על איך בכלל נראית הפרדיגמה של מדע, של יותר קלאסי במעבדה, לעומת מדע שיכול להתחבר עם העולם האמיתי. היופי מבחינה מדעית הוא שאנחנו בכלל לא צריכים לעשות את הניסוי הזה. הניסוי הזה קורה כל הזמן, כי חיידקים הולכים ומתפשטים, ויש לנו התפרצויות של חיידק שהולך ומדביק הרבה אנשים, נכון? ולא רק שזה, האנשים האלה באופן וולנטירי מגיעים לקליניקה והם מוסרים דוגמה, והדוגמאות האלה נשמרות, אז בעצם כל מה שנשאר לנו לעשות בתור מדענים, לא את הניסוי עצמו, אלא רק את האנליזה של הניסוי שהוא כבר נעשה בשבילנו. והרעיון הזה, אני חושב, לי הוא מאוד ככה פתח את הצורה של איך לחשוב בכלל על איך נראה מדע שהוא באינטרפייס בין העולם האמיתי, במקרה הזה הקליניקה, לבין המעבדה. אנחנו במקרה הזה הסתכלנו על חיידק שמדביק אנשים עם חולי CF, את הריאות שלהם מאוד צמיגות, מאפשרות להרבה חיידקים לגדול. זה במקרה חיידק שהוא עמיד להרבה
אנטיביוטיקות, מאוד קשה לטפל בו, מוביל הרבה פעמים עובר מהריאה לדם, מוביל לצערנו אפילו למוות של האנשים האלה, ולכן הבית חולים שעבדנו איתו שמר דוגמאות לאורך זמן מהרבה אנשים, קיבלנו את כל זה, הסתכלנו על הרצף של הדוגמאות האלה, שאלנו מאוד פשוט, שאלה נורא נורא פשוטה, האם אני רואה את אותם מוטציות מופיעות בחיידקים שהיו בבן אדם הזה, בבן אדם הזה, בבן אדם הזה. והתשובה היא, סטטיסטית לא היינו צריכים לראות אף אחד כזה, אבל אנחנו רואים הרבה כאלה, או איזושהי קבוצה שאתם רואים כאן, של גנים של החיידק, שעברו מוטציות בהרבה מהחולים באופן בלתי תלוי, ובשבילי כשאני מסתכל על זה, יש מזה איזה יופי, כי התמונה הזאת נותנת לי להסתכל מנקודת המבט של החיידק, מה החוויה שלו בתוך הגוף שלנו, מה האתגרים שהוא מתמודד איתם. והוא אומר לנו, הנה, יש לי, אני מתמודד, עמידות לאנטיביוטיקות, זה האנטיביוטיקות שאנחנו יודעים שהשתמשו בהם על האנשים האלה. אני משנה את הממברנה בשביל לברוח ממערכת החיסון, אני מפריש טוקסינים כי זה חשוב לי, מרגיש חמצן כי הגעתי עכשיו לריאה והחמצן מאוד נמוך ועולה ויורד. אחד הדברים שהחיידקים האלה עסוקים זה להרגיש חמצן. כן. אז יש פה משהו נורא יפה שיכולים רק מקריאה של הגנום לקבל נקודת מבט של החיידק בתוך הגוף שלנו. איך אנחנו מבחינת זמן? כי אנחנו התחלנו מאוחר ואני לא רוצה כאן להחזיק את כולם, לקצר. אוקיי, אז אנחנו נקצר, אני ידלק פה, אני רק אגיד לכם שיש לנו דרך לקחת את כל הרעיונות האלה ולהעביר אותם מה-whole population ל-single patient level, ואפילו להסתכל על selection pressure שהם ייחודיים כן, ברמה של, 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 של החודי הבודד, אבל אנחנו נדלג על כל זה, ואני אגיד לכם, אראה לכם אולי שניים, שלושה שקפים אחרונים, על מה אפשר לעשות בעניין. אז על החלק הזה. אז אוקיי, אם משתמשים באנטיביוטיקה ויש חיידק עמיד, אז הוא משתלט. אבל האם אפשר לעשות משהו אחר, שאם יש חיידק רגיש, הוא זה שישתלט. אז התחלנו עכשיו, מאיפה בכלל יש לנו את האנטיביוטיקות? טוב, אנחנו לא המצאנו שום דבר, בסך הכל גילינו משהו שקורה בטבע, חיידקים נלחמים אחד בשני, בעיקר בסביבה של האדמה, על גרגר אדמה אחד יש אלפי זנים שונים של חיידקים. אלפי זנים שונים, על גרגר אחד שאתם בקושי רואים בעין, הם מפיקים מיליוני חומרים, חלקם תוקפים אחד השני וכולי. ארמס רייס שלם, אפשר לקחת חיידקים כאלה, וכשאנחנו לוקחים את החומרים מהם, ושמים אותם על צלחת, אז אנחנו רואים שסביב החומרים האלה חיידק אלים כלשהו שאנחנו מעוניינים בו לא יכול לגדול, ואלה האנטיביוטיקות, ככה גילינו אותם. אבל אמרנו, אוקיי, אבל העמידות, אם הטבע המציא את החומרים, העמידות גם התפתחה בטבע, אנחנו יודעים את זה, בטח כבר הטבע חשב על הרעיון הזה של, אוקיי, מה עושים עם כל זה. אמרנו, אולי יש חומרים אחרים שעושים את ההפך, שגורמים לרגישות. לקחנו את האסי הנורא פשוט הזה, אמרנו, בואו נחשוב עליו, זה אסי שכבר קיים איזה אולי 50-60 שנה, מאוד מאוד קלאסי, אמרנו, בואו נחשוב עליו רגע, אולי במקום לשים חיידק אחד מאחורה, נשים שני חיידקים. אלה שראית לכם בהתחלה, אחד עמיד לאיזושהי אנטיביוטיקה שהיא מאוד חשובה לנו, ואחד רגיש, והם מסומנים בשני צבעים, באדום וירוק, שמים אותם ברקע פה, אז אדום וירוק ביחד מערבבים זה צהוב, ועכשיו נשים חומרים שונים. אז יופי, חומר לא עושה כלום, הוא לא עושה כלום, הוא יכול להרוג את שניהם באותה מידה. אם נשים פה את האנטיביוטיקה שהחיידקים האלה עמידים אליה, הם יוכלו לגדול יותר קרוב, ונקבל כזה הלו אדום. אבל אנחנו חפשים, האם יש חומרים אחרים שעושים את ההפך, שהחיידקים הרגישים לאנטיביוטיקות הקלאסיות יכולים לגדול קרוב אליהם. אלה, החומרים האלה, אנחנו נקרא להם selection inverting, הם יכולים לסובב את הגלגל אחורה, לגרום לאבולוציה של חיידקים עמידים להפוך להיות רגישים. אז אני לא אלעל אתכם, אבל מצאנו חומרים כאלה גם באדמה וגם בסקרין של ספריות של חומרים, ויש להם באמת את התכונה פשוט נורא יפה הזאת, שאנחנו יכולים לקחת חיידקים, זה אחוז החיידקים העמידים בתמיסה, 100% עמידים, ולהכניס את החומר הזה לאורך כמה ימים, ואנחנו פשוט גורמים לאיבוד של העמידיות, שמאפשר פאזה שנייה של טיפול עם התרופה הקלאסית. יופי, אני כאן עוצר לסכם, אני חושב שמה שהראיתי לכם זה
בחלק הראשון, את המכונות אבולוציוניות כאלה, Benchtop Evolution Devices, שמאפשרים לנו לעקוב אחרי אבולוציה של החיידק, ואיך הוא יכול על ידי צבירה של מוטציה אחרי מוטציה אחרי מוטציה, להפוך להיות מאוד עמיד ובזמן די קצר. ראינו חזרתיות של התופעה, ולקחנו את הרעיון של חזרתיות מהמבחינה הפשוטה לחיידקים בתוך הגוף שלנו, ומה שנתן לנו לראות את נקודת המבט של החיידק בתוך הגוף שלנו, מה הצ'אלנג'ס העיקריים שהוא מתמודד איתם, ובסוף אמרנו, אם אנחנו יכולים להפוך את התהליך, וכן יהיה אולי דווקא ללמוד מהטבע, לחזור לאיפה שמצאנו את האנטיביוטיקות, ולמצוא חומרים שמסובבים את הגלגל אחורה. אני לא אלך פה עם כל השמועות, אבל נגיד, לכל מדען, ואנחנו פה, יש פה, אנחנו מברכים פה אנשים שזכו בפרס, מאחוריהם עומדים סטודנטים מבריקים, וזה זה, זה הקי לכל העניין הזה. מערכת שמחנכת סטודנטים מבריקים, פוסט-דוקים מאוד מאוד מוכשרים, ואני קודם אומר שהתפקיד שלי במעבדה זה to suppress creativity. זה מה שלי נשאר לעשות. יופי, תודה רבה. תודה רבה לפרופסור קישוני, אני שמח שהכרנו. נכון. פרופסור מדעי המקרן. לחלוקת הפרסים לחוקרים מצטיינים על שם מיכאל ברונו, אני מתכבד להזמין אל בימת הטקס את פרופסור ברק מדינה, רקטור האוניברסיטה העברית, את פרופסור נילי כהן, נשיאת האקדמיה הישראלית למדעים, חברת הוועד המנהל של המכון הישראלי ללימודים מתקדמים, ופרופסור באוניברסיטת תל אביב, ואת פרופסור מיכל עניאל, ראשת המכון הישראלי ללימודים מתקדמים, ויושב ראש ועדת הפרס. להענקת הפרס לפרופסור אשרף בריק, אבקש מפרופסור חגית עטייה, המשנה לנשיא הטכניון לעניינים אקדמיים, להצטרף למכובדים של הבמה. אני מתנצל מראש אם אני טועה בהגייה של ההישגים הנהדרים של הזוכים. אני בפרס על צ'כו ושייקספיר, אני לא אתאה, אבל כאן אני מתנצל מראש. פרופסור אשרף בריק הוא חוקר בעל שם עולמי בחזית תחומי הכימיה הביו-אורגנית והכימיה הרפואית. הכלים הכימיים והביולוגיים המהפכנים שהוא פיתח אפשרו להגיע להבנה שיטתית של תהליכים תאיים אשר מהווים גורמים מרכזיים במספר רב של מחלות וביניהן הפרעות נוירולוגיות, מחלות זיהומיות וסרטן. יכולותיו המרשימות של פרופסור בריק באות לידי ביטוי בין השאר בזיהוי של בעיות חשובות בסינתזה של פוליפפטידים ובפתרונן, תוך ניצול מלוא מגוון הכלים הכימיים החדשניים שפיתח ותוך שיתופי פעולה פוריים עם עמיתים משדה הביולוגיה. פעילותו הייחודית של אשרף בסינתזה כימית של חלבונים מרחיבה את גבולות התחום באופן נועז ואף תורמת לחידושים הכימיים הבסיסיים הדרושים לקידומו. בזכות הישגים אלה ותרומות חשובות נוספות, בחרה ועדת הפרס בפרופסור אשרף לקבל את פרס ברונו לשנת 2017. אני מזמין את פרופסור אשרף בריק לעלות לקבלת הפרס. הענקת הפרס לפרופסור נירי דודוביץ' אבקש את פרופסור ירון זילברברג, דיקן הפקולטה לפיזיקה לשעבר,
במכון ויצמן למדע להצטרף למכובדים של הבמה. פרופסור נירי דודוביץ' נמנית על מובילי תחום הפיזיקה האטומית, המולקולרית והאופטית בישראל כיום. מחקריה בתחום דינמיקה של אלקטרונים הניבו תובנות עמוקות על הפיזיקה של יצירת הרמוניות גבוהות, הטכנולוגיה העיקרית שבבסיס מדע האטו-שנייה. אותן היא משלבת עם ניסויים מבוצעים להפליא באיכות הגבוהה ביותר. פרופסור דודוביץ' הייתה הראשונה להראות כיצד מושגים של שליטה קוהרנטית ועיצוב פולסים עשויים לאפשר את שיפור ההדמיה התאית. המפתח להצלחתה היה יישומם היצירתי של רעיונות שליטה קוהרנטיים במדע האטו-שנייה. יצירתיות וגמישות מחשבתית מרשימות, כמו גם מגוון רחב של תחומי עניין, מציבים את פרופסור דודוביץ' כאחת החוקרות הניסיוניות הטובות ביותר בתחום פיזיקה של אטו-שנייה ושדות חזקים. כשאחרים רואים בעיות וחולשות, היא מזהה אתגרים והזדמנויות, גישה שהובילה אותה להשפעה משמעותית על התחום הדינמי של האינטראקציה האינטנסיבית בין חומר ללייזר ופיזיקה של אטו-שנייה. בעבור הצטיינותה ומנהיגותה נבחרה פרופסור נירי דודוביץ' על ידי ועדת הפרס לקבל את פרס ברונו לשנת 2017. אני מזמין את פרופסור נירי דודוביץ' לעלות לקבלת הפרס. להענקת הפרס לפרופסור גלית יובל, אבקש את פרופסור תמי רונן רוזנבאום, דיקנית הפקולטה למדעי החברה באוניברסיטת תל אביב, להצטרף למכובדים של הבמה. פרופסור גלית יובל הינה חוקרת מצטיינת בתחום הראייה האנושית. פעילותה הובילה לתרומות חשובות להבנה המדעית של המנגנונים בבסיס זיהוי פנים בבני אדם ושל היסוד הנוירולוגי של יכולת מורכבת זו. פרופסור יובל משלבת הקפדה ניסויית עם מחקר מעורר השראה וחדשנות טכנולוגית עם עומק מחשבתי. המחקר שלה מסתרע מהרמה הפיזיולוגית הנמוכה ועד לתפקודים קוגניטיביים וחברתיים גבוהים, ובכל הרמות עומד בסטנדרטים הגבוהים ביותר של קפדנות ובהירות. עבודתה בתחום זיהוי פנים מדורגת בין הטובות ביותר בעולם. על תרומות ייחודיות אלה נבחרה פרופסור גלית יובל על ידי ועדת הפרס לקבל את פרס ברונו לשנת 2017. אני מזמין את פרופסור גלית יובל לעלות לקבלת הפרס. ברכות לזוכים ותודה רבה למכובדים, אתם מוזמנים לחזור גם למקומותכם באולם. אני שמח להזמין את פרופסור נירי דודוביץ' ממכון ויצמן למדע לשאת דברים בשם זוכי הפרס. לפני רגע היית פה. תודה רבה. אני חושבת שאני יכולה להגיד בשם כולנו, בשמי, בשם גלית, לאשרף, שאנחנו כולנו מאוד מאוד מתרגשים ומרגישים שזו זכות גדולה להיות כאן ולקבל את הפרס. אז אני רוצה קודם כל להודות למשפחת ברונו, ליד הנדיב, למכון הישראלי ללימודים מתקדמים ולחברי ועדת הפרס. תודה רבה לכם. תחום המחקר שלי, כפי שהוזכר כאן, הוא חקר תופעות מאוד מאוד מהירות בפיזיקה ובכימיה. ועד היום אני מרגישה, כשאני באה בבוקר למכון ויצמן, שזו זכות אדירה, עובדה שאני יכולה להקדיש את רוב המאמצים שלי והזמן שלי לעסוק במחקר בסיסי. כשהייתי צעירה יותר, בשנות התיכון, בתואר הראשון, הייתי בטוחה שלעסוק במחקר בסיסי זה ללא ספק המקצוע המלהיב ביותר, המרתק ביותר שאפשר לחלום עליו. האם אני יודעת שהמציאות היא קצת יותר מורכבת,
מחקר בסיסי, כמו שרובכם יודעים, מורכב מהרבה מאוד שבועות וחודשים של עבודה מאוד מאוד סיזיפית, מתסכלת, כפויה טובה, במקרה שלי במעבדה חשוכה. היא מורכבת אחר כך מהרבה מאוד שבועות וחודשים שבהם אנחנו מנסים לחבר תוצאה ניסיונית אחת בודדת לאיזושהי הבנה פיזיקלית שתעזור לנו להבין אותה, כדי שנוכל להגיד משהו חדש על הטבע ולחדש. ובכל זאת, אני מרגישה שזו זכות גדולה, בעיקר בזכות אותם רגעים, הם די נדירים, הם לא מאוד שכיחים, שבהם אנחנו פתאום מבינים שאולי מדדנו תופעה שאף אחד לא מדד לפנינו. אולי אותם רגעים שבהם הצלחנו להבין מנגנון חדש בפיזיקה שלא הובן לפנינו. והרגעים האלה, אני חושבת, שווים את כל המאמץ, הרגעים האלה מביאים אושר גדול וסיפוק אדיר. לקח לי לא מעט שנים, רוב הקריירה שלי הייתי ככה מאוד ממוקדת במחקר שלי, להרים את הראש, להסתכל קצת סביב ולהבין שלזכות הזאת, ליכולת לעסוק במחקר בסיסי או לכוון את הקריירה שלי לשם, הזכות הזאת בעצם לא ניתנת באופן טבעי ופשוט לכולם. וכאן אני רוצה להתייחס לאספקט החשוב מאוד של פרס ברונו. פרס ברונו מאפשר לי וגלית ולאשרף ליזום פעילות חדשה לגמרי שהיא לחלוטין מחוץ לגבולות המחקר שלנו. וכאשר שלושתנו נפגשנו כאן במכון הישראלי ללימודים מתקדמים לפני מספר חודשים, למרות שאנחנו מגיעים מתחומים שונים לחלוטין של המדע, לשלושתנו איכשהו היה כיוון אחד מובהק, ברור מאוד, שאליו אנחנו רוצים לשאוף, והכיוון הזה הוא באמת הדור הצעיר, אבל אם אני צריכה להיות ספציפית יותר, אז אותם חלקים בחברה הישראלית שעבורם הבחירה בקריירה מדעית, בקריירה מחקרית, היא לא טבעית ולא פשוטה. אז יוזמה אחת של אשרף היא לעודד, להשתמש בפרס ברונו על מנת לעודד תלמידים בחברה הערבית לבחור בקריירה מחקרית בתחומי המדע השונים. כיוון נוסף שאני וגלית רוצות להוביל הוא להקדיש את פרס ברונו על מנת לעודד נערות מצטיינות, צעירות בגילי התיכון המוקדמים, לבחור במסלול של מדעים מדויקים, וזה תחום שיש בו מיעוט מובהק של נשים. ואם עוד כמה שנים נצליח לעשות ולו שינוי קטן בכיוון הזה, נצליח להעלות את הייצוג באקדמיה היום של שתי האוכלוסיות האלה, אני חושבת שהשינוי הזה יכול להניב גם כן סיפוק אדיר והישג שהוא לא פחות חשוב מאף אחד מההישגים האקדמיים שלנו. אני רוצה להודות לאוניברסיטאות שתומכות בנו, ואני יודעת ואני מדברת בשם הזוכים עד כמה התמיכה הזאת היא חשובה והיא קריטית להמשך המחקר. באופן אישי אני רוצה להודות לירון זילברברג שהיה מנחה שלי לדוקטורט, מלווה אותי לכל אורך הקריירה, אני חושבת שאני פה לא מעט בזכותו. ולבסוף למשפחות היקרות שלנו, מי כמוכם יודע כמה הקרבה, אמונה בדרך, עידוד נדרש מכם כדי לאפשר לנו לעשות את מה שאנחנו אוהבים. תודה רבה. תודה רבה לפרופסור יודוביץ'. תם טקס הענקת הפרסים לחוקרים מציינים על שם מיכאל ברונו לשנת 2017. אני מודה לכם על השתתפותכם, מזל טוב לזוכים כמובן, ואני מזמין אתכם לרדת לקבלת פנים בלובי המכון.